יוסי בוזמבו, יוסי בוזמבו, בכל אשר תהיה שם אני, ובכל אשר תתחבא מפניי שם אמצעיך. צח איש מהר מאחורי הגדר ועשו תעשה כל אשר אצווך. בסדר, אני אעשו אעשה כל מה שאתה רוצה, רק תגיד לי מה? יוסי בוזמבו, מה? הלא ידעת אם לא שמעת את עשרת הדיברות של בני השכונה? כן, כן, אני ידוע ידעתי. האם חקוקים הם על לוח לבך, יוסי בוזמבו? כן, כן, חקוקים. שירה נא אותם באוזניי. מה, לשיר אותם? שירה אותם, וידוע ידע אם יודע אתה את עשרת הדיברות. שירה אותם מעומק לבך, יוסי בוזמבו, וישירו איתך גם המלאכים משמיים. גם לשכונה שלנו יש עשרת הדיברות. לא תחטוף ולא תכשיל ולא תצבות, וללא סיבה לא תתקע מכות לקטנים, לחלשים ולבנות. כל משחק צריך להיות הוגן, הוגן, הוגן. בין חברים מוכרח להיות אמון, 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 אמון. כל מילה אמת, כל דיבור כן, כל חלוקה צודקת, כל מעשה הגון. לא תקרא שמות את השמנים, לא תפריע מנוחת שכנים. שמור בכל מקום על הניקיון, ואל תשליך כדור וגם אבן בחלון. כל משחק צריך להיות הוגן, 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 הוגן. בין חברים מוכרח להיות אמון. כל מילה אמת, כל דיבור כן, כל חלוקה צודקת, כל מעשה הגון. שמור על שבועה וסודות, קיים הבטחות, לא, לא תציק לחלשים ולילדות. לא לציפורים, גם לא לחיות, וקיצור חיות תחיה ותן לחיות. גבריאל, גבריאל, גבריאל. רינה, בואי, למה את בורחת? אתה שואל אותי למה אני בורחת? חכי, חכי. לאן את הולכת, רינה? אני הולכת לירקן, לקנות חצי קילו חסה בשביל אבא. אז אולי תתני לי להחזיק לך את הסל, בבקשה. אתה רוצה להחזיק בשבילי את הסל? כן, נו, להחזיק את הסל, את יודעת. רוצה להחזיק בשבילי את הסל שלי? למה? אני לא רוצה שתתעייפי. אתה לא רוצה שאת... מה? לא, את יודעת, זו דרך ארוכה נורד לירקן, וחשבתי שאולי אני ארוץ לשם בשבילך. אתה רוצה לרוץ לשם בשבילי? אתה? אני רוצה, רוצה. אני צור... זאת אומרת, באמת שאני רוצה, רינה. בחיי, יוסי בוזמבו. כל כך השתנית, פשוט אי אפשר להכיר אותך. מה קרה לך? אני יודע, פתאום, את יודעת, נו, איך זה נקרא? זה בא לי פתאום להיות אחר. אבל איך זה בא לך להיות פתאום אחר? מה, מהשמיים? כן, לא, לא, לא. זה קשה נורא להסביר את זה.